חוזים עתידיים. אז מול מי סוחרים בחוזים עתידיים? בנקים, חברות מימון, חברות ביטוח. יש למשל חברות ביטוח, אני לא יודע אם אתם מכירים את זה, מי שלא עושה את זה והוא מתחת לגיל 50, אני ממליץ להעביר את המסלול הפנסיוני שלו למחכה S&P 500. זאת המלצתי, המלצה מאוד מאוד פשוטה, כל אחד יכול, כמובן כל אחד יעשה על פי דעתו, אבל כהמלצה טובה, S&P זה אחד הדברים הטובים שקיימים בעולם השוק, זאת אומרת שיש להם רווחיות גבוהה יותר מריבית רגילה שנותנת פנסיה, והוא יכול להגדיל את התיק הפנסיוני שלו בצורה משמעותית. אז מה קורה? החברות ביטוח לוקחים את הכסף הזה, סוחרים בו, ונותנים ריבית גבוהה יותר לאנשים, לא ריבית, סליחה, החזר גבוה יותר על הפנסיה שלהם. בפועל, הם עושים הרבה מאוד כסף ממסחר, כשאחוזים קטנים מהם הם מעבירים למבוטחים שלהם. אבל נגדם אנחנו סוחרים, כן? זה חברות ביטוח, זה אנשים עם כסף עצום. קרנות גידור, hedge funds. אלו בעצם חברות, התארגנויות, שמבטיחות לחבר'ה שלהם, לסוחרים שלהם, ללקוחות שלהם, הגדלה של התיק שלהם שנכנסים איתו. שימו לב טוב טוב טוב, כך נראה חדר מסחר של בנקים. שימו לב מה אתם רואים. כשאתם יושבים מול המסך, וחושבים להיכנס לפוזיציה בתמימות, אתם צריכים לזכור מה קורה. יש פה חבר'ה מאומנים, משופשפים, תכף נראה איזה עומק ואיזה גובה, מה יש להם, ואנחנו חושבים בטיפשותנו שאנחנו יכולים להרוויח על חשבונם. זה תמימות ונאיביות. אם אתה לא באמת מגיע לרמות שעוברות את החבר'ה האלה, וקשה מאוד לעשות את זה, מה אתה עושה? על סמך מה אתה נכנס בכלל? מה עובר לך בראש כשאתה חושב שאתה יכול לנצח את החבר'ה האלה? עוד פעם, בפיוטרס זה לא כמו CFD. ב-CFD אתה בתוך הכיס של הברוקר, וכל המסחר שלך מול הברוקר, אתה אפילו לא עובר לעולם, אתה לא עובר לבנק מרכזי. בפיוטרס יש בנק מרכזי. בחוזים עתידיים יש בנק מרכזי. זה אומר שפקודה שאני לוחץ נשלחת לבנק מרכזי, והמחיר מושפע מהפעילות הכוללת של כולם. לא כמו בברוקר. ואז מה קורה? אנחנו מול החבר'ה האלה, תראו, כמה אנשים בבנק אחד עומדים, סוחרים 15 שנה, 20 שנה, מקצוענים, זה העבודה שלהם מבוקר עד ליל, וזה מה שהם עושים. אז בואו נבין קצת, נגלוש פנימה ונבין ממה בנוי חדר מסחר של מוסדות. סוחרים, אנשי מחירות, זה אנשים שמדברים בעצם מול הלקוחות המוסדיים, כן? מדברים עם המוסד הזה, המוסד ההוא, עושים מחירה של בוא תהיה לקוח שלי, אני אחזיר לך יותר כסף ממה שנכנסת איתו. כביכול, אומרים לבן אדם, בוא תאמין בי שאני יכול להחזיר לך יותר כסף. אנליסטים, זה האנשים שקמים בבוקר ואומרים, הלו, אתה פה שיושב פה, תדע לך שהיום זהב, אני צופה שיגיע לכאן ולכאן. תהיה חכם, תיכנס לפוזיציות, בצורה נכונה. מנהלי סיכון. כל אחד ואחד כזה, יושב איתו לישיבה, מנהל סיכון, ואומר לו, הלו, אתמול הפסדת. אתה לא משתולל, אתה פותח חוזה אחד היום, ואם אני אראה שאתה פותח יותר מחוזה אחד, אתה מפוטר. אתה לא תסכן את הקצב של הלקוחות שלי. לנו אין את זה. אז מי עומד מאחורי כל סוחר במוסדות? אנליסטים אמרנו, אנחנו כאילו פותחים את מה שדיברנו מקודם. זה אנשי מקצוע שמודיעים לסוחרים מראש לאן השוק הולך. מנהלי סיכון, כל סוחר וביצועיו נמדדים אצל מנהל סיכון, שמנטר כל פעולה של הסוחר ובודק את ביצועיו. רואים, אלה מנהלים. אלה שסוחרים פה, אתם רואים את הצ'ארטים שלהם שפתוחים פה, רואים פה, יש להם פה כל אחד צ'ארט משלו, הם פתוחים על כמה דברים בו זמנית. עומדים החבר'ה האלה הוותיקים, ואומרים, הלו, מה אתה עושה? הוא רואה איזה מישהו שפתח פה, יושב אצלו בחדר המנהל, מסתכל, רואה שזה בחור פה יושב, ופותח פוזיציה, ועוד פוזיציה, ועוד פוזיציה, הוא יוצא מהחדר, דופך לו על הכתף, הלו אדוני, הביתה. מה אתה עושה? אתה לא יכול לסחור ככה.
מנהלי תיק השקעות. כל סוחר מקבל מספר שונה של אפיקים לסחור בהם, על מנת לייצר תיקים מגוונים ובטוחים. זאתי, אומרים לה, תשמעי, יש לך זהב, יש לך אגרות חוב של 10 שנים, ויש לך נסדק. בזה את סוחרת. ואם היא באה ומנסה לסחור עכשיו בכסף, גם כן. גברת, מה את עושה? עברת לפרוטוקול. נתנו לך מגוון של דברים לסחור בהם, שהם מתאימים לאיך שאת סוחרת, הם מתאימים למצב של השוק, ועם זה את סוחרת.